אני שואל, האם אתה מרגיש שבאמת אתה בחרת להיות שחקן, או שבאמת המשחק בחר בך? אני לא יודע להגיד, כי אני חושב, אני מנסה להבין מאיפה זה בא. דיברנו על זה שזה בא בגיל 8, אבל אני חושב שיש לזה גם קשר מאוד ישיר לזה שגדלתי ילד לא אהוב, זאת אומרת, הרגשתי לא אהוב, לא מוערך, ילד כזה קצת דחוי. יש בזה משהו, הרצון לאהוב, שיאהבו אותי, שיעריכו אותי, שימחאו לי כפיים. לכל אחד מאיתנו יש את היכולת להשפיע, וישנם אנשים שלוקחים את זה צעד אחד קדימה. אהלן חברים, נעים מאוד. אני יוגב ויקי, הבעלים והמייסד של רשת הכושר והמחול סטודיו מובי, יזם, איש עסקים ויועץ עסקי. ובתוכניות הבאות, בפודקאסט שלי, פורצי דרך, אני הולך להבין מקרוב מה המכנה המשותף של אותם אנשים שלקחו את התשוקה שלהם ואת ההצלחה שלהם צעד אחד קדימה. מוכנים? 2, 3, מה? מתחילים. טוב, אז האורח הבא שלי הוא שחקן סופר סופר מוכשר. לא הרבה אנשים מכירים אותו כרגע, אבל בקרוב מאוד, או הולכים להכיר אותו מכל קצוות תבל. למה? כי בקרוב הולכת לצאת הסדרה החדשה בנטפליקס, בכיכובו, בתפקיד ראשי, לא אחר מאשר משה רבנו. ברוך הבא לפודקאסט, פורצי דרך, אבי אזולאי. כיף מה העניינים? להיות כאן, תודה רבה. אני קודם כל רוצה להגיד לך כל הכבוד, וזה פרויקט מבורך, אז כל הכבוד לך. איזה כיף, כיף לשמוע. כיף שבאת. איך הייתה הדרך? כיף להיות פה. הייתה דרך מעניינת, כיפית. מהמם. אתה חוזר אלינו עכשיו מאיזה רעיון, מאיפה? מרעיון עם גיא פינס, על הפרויקט, על הסדרה שהולכת לצאת. אנחנו נדבר עליה הרבה. אז בעוד בערך שבוע, ב-27 לחודש במרץ, אנשים יראו אולי וישמעו את הפודקאסט הזה בזמנים אחרים, אולי בעוד חודש, אולי בעוד שנתיים. אז ב-27 למרץ 2024 הולכת לצאת סדרה חדשה, שנקראת Testament, The Story of Moses, זה בעצם בעברית, התורה כולה, סיפור של משה. מטורף, ואתה הולך לגלם שם דמות ראשית. את משה רבנו, כן. איך התחושות? תסביר לי מה... וואו, אני לא יודע איך לתמלל את זה למילים, זה... אתה בכלל מעכל את הסיטואציה? אני חושב שעדיין לא. גם בגיא פינס עכשיו שאלו אותי, מה, אתה מבין שאתה הולך להיות מפורסם בכל העולם, שכול העולם יכיר אותך פה בארץ, בכלל בכל העולם? ואמרתי, אני לא יודע איך, אין לי תשובה לדבר הזה, איך אני אגיב לזה, אני באמת לא יודע, זה מפחיד אותי, זה מלחיץ אותי, זה מטריד אותי, זה מרגש אותי. אתה יותר טרוד, נגיד, שזה יצא ושזה יצא טוב, או שאתה כבר בשלב שאתה אומר, וואי, אני מחכה רק שזה יצא כי זה מדהים ואני הולך ליהנות, או... אין לי מושג. אני לא יודע, אתה עוד לא מצליח לברר את התחושות, איזה מדהים. אני לא יודע מה להגיד, מה יגידו, מה יהיה. הדיבורים בנטפליקס שזה באמת יעלום, ושאוהבים איזה סדרת דגל, ומאוד מאוד מעריכים את הסדרה, ותוחפים אותה, והשקיעו המון כסף ומשאבים כדי לייצר אותה, ועדיין להפיק אותה. אני מפחד מזה, מתרגש מזה, והכל במקביל. זה סערת רגשות שאני לא יודע להסביר. אז אתה עדיין לא מבין את גודל הטירוף. לא מבין אותו, לא מבין. מנסים להסביר לי אותו, המפיק גם אמר לי, תחזיק חזק, כי זה הולך לעשות הרבה רעש, ואני כל הזמן אומר, אולי לא. מנסה להנמיך ציפיות. אולי לא באמת יקרה, אולי אף אחד לא ישמע על זה. גדול. והאינטרס שלי זה שכן ישמעו וכן יכירו. ברור. אנחנו גם בתור דימונאים נשתדל תמיד. איך שראיתי את זה, ישר שיתפתי את זה בפייסבוק. אי אפשר להישאר אדיש לדבר המטורף הזה. זה באמת להסתכל מהצד ולהתפוצץ בגאווה. איזה כיף, תודה רבה. במיוחד שמישהו כמוך שהוא דימונאי, וחשוב שידעו את זה, שהוא מצליח ככה בסדר גודל. דימונאי גאה. תמיד כששואלים אותך מאיפה אתה עדיין אומר דימונה, גם עכשיו אמרתי בגיא פינס, מדימונה, ברור. אמרתי שאמא שלי עשתה לי סיבוב לחץ אצל בני ביטון בעירייה. בסופו של דבר אתה רוצה שפה יעריך אותך הכי הרבה, תאמין לי, בבית. חד משמעית, יש פה משהו רגשי שאתה עדיין... כן, לחזור לליימן, לכיתה י"א, י"ב, ויגידו. הנה, הוא עשה את זה. כן, מה שדיברתם עליו זה לא באמת. כן, יש אחווה בדימונה. לא מה שחשבתם. זה אפילו הבת זוג שלי אמרה את זה, שיש אחווה בדימונה, אחווה דימונאית, שכולם רוצים בשביל כולם, כולם תומכים בשביל כולם, שזה מדהים לראות, זה נכון, זה כמו משפחה אחת גדולה. לגמרי. אז באמת איזה כיף שאתה כאן. ובדרך כלל כשאני מראיין אנשים, אני אוהב שהם מציגים את עצמם. לתת להם את הבמה ואת האפשרות שזה יצא מהם, אז בוא תציג את עצמך לאנשים שלא מכירים אותך. אז היי, שלום, אני אבי אזולאי, אני בן 36, נולדתי כאן, born and raised בדימונה, בשדרות הנשיא, אז היה שדרות הנשיא, היום זה אריאל שרון. שינו את השם. כן. זהו, ביליתי פה את 20 שנות חיי בדימונה, גדלתי כאן, הערכים שלי מכאן, החברים שלי מכאן. אחר כך היו לי כל מיני מקרים פה בדימונה, עם עניינים
כאלה ואחרים, וזה גרם לי לנסוע לבידור, לאילת, לעבוד בבידור, ושם... אתה רוצה לשתף את העניינים האחרים, או שזה מעדיף לשתף בצללים? אני יכול לשתף, כן, נכנסתי קצת להימורים. עברתי תקופה קשה, גם אבא שלי נפטר, בגיל 20, שהייתי בן 20. נכנסתי קצת להימורים, הפסדתי קצת כספים, או זה, אבל משהו שהיה גדול עליי באותם זמנים. זה היה סכום, נגיד 20,000 שקל. ונסעתי, רציתי להתרחק מהעיר, רציתי להתרחק מעצמי, ונסעתי לדימונה, לאילת. שם התחלתי לעבוד בבידור. לא היה לי, לא כמוך, רגלן, אבל כן אהבתי לרקוד, ואז בתקופה ההיא, ניסים דיין היה מנהל בבידור. אחלה, ניסים. אתה מכיר את ניסים? ניסים עשה לי גם אודישן בארוץ. גדול. בזמנו לי הוא עשה אודישן בארוץ, כן. אז באתי לשם, והוא אומר, יש לך ניסיון בריקוד? אמרתי לו, לא, אבל אני ממש אוהב לרקוד, אני ממש אוהב את זה. גדול. וגיליתי שאני ממש לא יודע לרקוד, זאת אומרת, לא מודע לגוף שלי, אני זוכר, הוא קיבל אותי, אני לא יודע למה, צריך באמת לשאול אותו. כי המהות של צוות בידור, מי שלא מבין ולא יודע, זה ריקוד. נכון. כי זה פלייבק, אתה לא באמת שר. נכון. אוקיי, משחק, לפעמים זה גם פלייבק של משחק. כן. וזה עוד דבר שאפשר יחסית ללמוד. נכון. אבל לרקוד זה הבייס. נכון, נכון, צריך לזוז, לדעת לזוז, להכיר את הגוף שלך, ולא היה לי שמץ. אז התחלת בצוותי בידור, ואיך התגלגלת משם? סיימתי שם 1.5 שנה, ואז ראיתי שאנשים נבחנים לבתי ספר. לא היה לי שמץ. יוגב, לא היה לי שמץ לא ראיתי הצגה מימיי, פה בזה, זה משהו שהיה קבוי בי, אתה יודע, הסוד הזה היה, קיביתי אותו, כן, בושה, מה עכשיו, שחקן, אתה רוצה שחקן, איזה שחקן תהיה, איך אתה יכול להיות שחקן? זה נראה לי כמו איזה חלום כל כך רחוק, כמו שתגיד לי עכשיו, בוא אני ולאונרדו דיקפריו נכתוב תסריט, כאילו זה נראה לי כזה. וואו, מונפץ, לחלוטין. מונפץ, כן, ראיתי האלופה כזה, אני רואה את יהודה לב, ואני אומר, אין סיכוי כזה, מה זה נראה לי כמו חלום ענק שאני לא... זאת אומרת שאם אני לוקח אותך עכשיו 5-10 שנים אחורה, אתה לא רואה תסריט כזה בחיים? לא רואה תסריט כזה, בטח שלא כזה. ולפני 20 שנה לא רואה אותי משחק בתיאטרון או משהו כזה, בטח. קפיצות קוונטיות, כאילו, אתה מתאר פה. זה קפיצות ענקיות. וזה תמיד בער בך להיות שחקן? כן, מאז שאני זוכר את עצמי, מאז יצא הסרט, הייתי בן 8, 7, משהו כזה, יצא הסרט המסכה, ראיתי ג'ים קרי, ורציתי לחכות אותו, חיכיתי אותו, אז אבא שלי ראה אותי עושה את זה, אמר לי, מה אתה עושה? אמרתי לו ג'ים קרי, ואז הוא היה גאה בי, הוא אמר, תראה את זה לזה, תראה לזה, תראה להם את זה, ואני התביישתי והייתי מראה. ושם זה נגמר בדבר הזה, אבל אצלי אני הייתי בדשא מאחורי הבית שלי, עושה דמויות, שחק את בנדה מקיקבוקסר, ועושה את זה, ועושה את זה, ומתחבא, וחושב שאני ילד מפגר, חושב שיש לי בעיה, שאני כאילו מוזר. אתה מסתכל על עצמך מבחוץ? כן, והייתי אומר, אתה מוזר, כאילו, זה מוזר ויצחקו עליך. באמת, זו הייתה המחשבה שלי. ותשמור את זה בפנים, בארון. ואם היית שואל את חברים שלי, חברים שגדלתי איתם, אומרים, מאיפה זה? הם אומרים לי, מאיפה בא לך המשחק הזה? מאיפה באת? אף אחד לא... זה לא, אף אחד לא ראה את זה קורה. גם בבית ספר שיש לך את זה, איך קוראים לזה? תיאטרון? מגמת תיאטרון? לא, לא היה לנו מגמת תיאטרון בליימן. אוקיי, בזינמן היה. בזינמן היה, אבל אני לא הייתי בזינמן, הייתי בליימן, והיה שם, היה לנו, אתה יודע, את המסיבת סיום. אוקיי, נכון. התביישתי בכלל, שיחשבו שאולי אני רוצה, אפילו לא השתתפתי. יואו, שם כאילו לא זה. אתה מבין, לא השתתפתי אפילו, התביישתי, אמרתי, מה אני, באמת, אתה גם גדלתי ילד עם משקפיים כזה, מופנם, חסר ביטחון. מי שרואה אותך עכשיו, הוא לא היה כזה שריר, נכון? ספר לנו. אני רואה אותו עכשיו אחרי כמה שנים, איזה גוף הוא צימח לו. כן. גדלתי ילד עם משקפיים, מספר מאוד גבוה, עם עדשות, היו קוראים לי תחתיות של ערק. אני לא זוכר אותך עם משקפיים, יאללה. כן, אני היה לך תמונות, אחי, כזה עדשה. וואו. רחבה, היו לי כאלה עיניים קטנות, עד היום אני מתבייש. אני מתבייש בזה להסתובב איתה, אבל אני עושה את זה. במרוקו בצילומים הייתי מסתובב איתה. באמת? לא התביישתי, הייתי מסתובב, נשברו לי גם, הייתי מסתובב אחי עם דבק, הייתי שם דבקים אחי, שזה יתפוס ככה. כזה, ואז הם אומרים לי, תגיד, שחקן ראשי, מוזס, אתה עושה כאילו, כל זה, מביא סוד אחד המשקפיים, ואז סידרו לי את זה אחי. דקה, לקחו את זה והחזירו לי את זה מסודר. אבל כן, גדלתי ילד מופנם, אתה יודע, חסר ביטחון, ואיפה היינו? על מה דיברנו בדיוק? על זה שאף אחד באמת בעצם לא האמין שאתה תצא משם, אפילו במסיבת סיום כאילו לא... כן, אף אחד לא חשב שהתחלתי ללמוד משחק, אמרו מאיפה הבאת את זה? מה זה המצאה הזאת? זה כאילו משהו שהיה חבוי בפנים והתפוצץ. כן. אתה יודע להצביע על הנקודה? מתי זה התחיל להתפוצץ? אני חושב שבבידור, שהגעתי לבידור... התאהבת בחיידק. שעליתי לבמה, אמרתי, זה המקום שלי, זה לא סתם. לא סתם חלום, זה לא סתם איזה משהו שאני לא עושה, זה באמת, אני מתאים לפה, אני אהוב, אני מוערך, אני נהנה מהמעמד הזה. אתה בזון שלך. כן, אני מאוד אוהב את זה, אני מאוד אוהב את זה. אתה יודע מה אני אוהב? יש משפט שאומר שקוקה קולה, פה בפיצוציה הייתה לך 5 שקלים, במועדון הייתה לך 12 שקלים, ובשדה תעופה הייתה לך 18 שקלים. אז הבעיה היא לא אתה, הבעיה זה המקום.
זאת אומרת, ברגע שאתה במקום הנכון, אנשים ישלמו את המחיר הנכון. יעריכו אותך בצורה נכונה. נכון. וזה מדהים. הנקודות האלה, אנחנו בעצם, מה שאני רואה פה, אני רואה פה מפגש, גם לי, מפגש מאוד משותף, שזה צוות בידור. גם אני בצוות בידור הבנתי שאני רוצה להיות רקדן וכוריאוגרף. שם נפל לי האסימון. כן. כאילו, אני מזדהה ב1000% עם מה שאתה אומר, ואני חושב שכל אמן, יש משהו מדהים בצוות בידור. נכון שזה כזה מסחרי, כזה לא ברמות האומנותיות הגבוהות ביותר, אבל זו במה מטורפת לאמנים בתחילת הדרך. ניסיון, בטח, המון ניסיון. זו חשיפה מטורפת, זה כיף לא נורמלי, הייתי מרגיש כוכב. הייתי עולה לבמה, יורד, וואו, איזה אדרנלין, ואומרך, היית מדהים, והיית... וזו חשיפה פסיכית, אנשים לא מבינים עד כמה הנקודה הזאת היא מכרעת בחיים. וגם אני אגיד לך יותר מזה, שאני הגעתי, שהתקבלתי לבית ספר, זה קרה גם נורא מהר, האודישנים היו נורא מצחיקים, אני אספר לך עליהם. אבל שהגעתי, והיה להם פער, כי הם היו במגמות תיאטרון, בתלמי ילין, וחלק כבר עבדו, אבל לי היה זמן במה. היה לך ניסיון, השתפשפת מול הקהל, נכון? היה לי ניסיון מול במה, היה לי ניסיון להיות נוכח. תמיד דיברו על הנוכחות שלי, על העמידה שלי, על החזקת גוף שלי על במה. את זה היה לי. רואים את זה, נכנסתי אפילו לאינסטגרם שלך, וראיתי שם שאתה ברודף עפיפונים, אני לא שומעים את הדיבור, ורואים איך אתה מתחבר לתוך הדמות, כל המימיקות והבעות פנים והידיים, ואני מאמין לך. מבלי לשמוע אותך בכלל לדבר. הבידור נתן לי המון בקטע הזה של הגוף, להכיר את הגוף שלי. שם בעצם זה נתן לך את הגושפנקה שאני אוהב את זה ואני רוצה לעשות את זה? כן, ואת התנועה, גם את ההכרה עם התנועה הזאת, ולהכיר את הגוף שלי. הייתי עם שברי מאמץ בכל הגוף, הייתי ישן עם רגליים פתוחות, רציתי להיות רקדן, גדול, ברשניקוב רציתי להיות. גדול. האמנתי שאני יכול גם להיות. ספר להם כמה חזרות זה, אנשים לא מבינים כמה חזרות עושים בצוות. שחר פרץ הגיע אלינו לעשות הריסן. הריסן זה הצגה מדהימה. הריסן עשינו שם. אני ראיתי את זה עם איתן שטרית. נכון, איתן שטרית, וזאורי... אז יכול להיות שאני גם ראיתי אותך שם, ואני לא זוכר. הייתי השטן, הייתי הרע. וואלה. ואתה יודע, תנועות ופירואטים, ואני, אלוהים יעזור לי, ועכשיו אני חושב שאני בטוח שאני טוב, ופתאום אתה מקבל מראה, ואני כזה, זה אני? השמנמן הזה? וככה זז, אחי. אז לאט לאט אתה מתעצב ורואה, והיה שם גם קבוצה של קברט רוסים, והם לימדו אותי פירואט, להחזיק את הגוף, ופתאום אתה לומד לאט לאט, והתאהבתי בזה, התאהבתי בתנועה, בגוף, זה היה לי מדהים, ובסוף גם עשיתי מקבט ללא מילים, בימאי מחול, שיחקתי את מקבט, תפקיד ראשי, שזה ללא מילים, רק תנועה, והוא בחר בי לעשות את מקבט. בזכות התנועתיות. וזה בעקבות הבידור. מדהים, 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 מדהים. אז באמת להיות שחקן זה מקצוע שהוא לא קל, מאוד קשוח. במילים... יש אומרים. כן. בוא נדבר רגע על איזה נקודת שפל בחיים שלך. מה הנקודה הכי נמוכה? כי אפשר ללמוד הרבה מאיך להתמודד בסיטואציות כאלה. במשחק? תיקח אותנו, לא משנה. בקריירה? בקריירה, בחיים, משהו שבאמת... נקודת שפל הכי קשה שלי, אני רוצה שנכוון את השאלה, אם זה בקריירה או בחיים? בוא נעשה את זה בקריירה, ואז נעבור גם לחיים, נראה אם זה השפיע או זה נפגש אחד עם השני או השפיע. אני חושב שבקריירה היו לי הרבה נקודות שפל, הרבה קשות, הרבה זה, אבל אני חושב שהכי נורא זה בעצם, אני יכול לדבר אפילו עכשיו שחזרתי ממרוקו, היה לי נקודת שפל מאוד גדולה, מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה לחזור מהפיק הענק הזה לבית שלי בשפירא עם 2 חדרים, ואני, רגע, אין פה אף אחד, אני משה, אני המצאתי אותם, למה אף אחד לא מתייחס אליי? יואו, אשכרה, דמות בפנים. למה אני לבד? למה אני כאילו... פתאום, אתה יודע, כל האהבה הזו, 3 חודשים, הכל עליך, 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 נהג פרטי, אתה יודע, פאר, הכל זה, מחפשים, מאכילים אותך, דואגים לך, אבי, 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 והכל יצירה, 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 פתאום חוזר עליה, כלום. חושבת ככה, ואני חושב שזה הדבר הכי קשה במקצוע הזה. העליות והירידות האלה, העליות והירידות האלה. איך מתמודדים עם האפים והדאונים האלה? לא יודע אם יש לי תשובה לגבי הדבר הזה, אני לא יודע. התחלת לפתוח שיטה? לפתח שיטה? פשוט חווים אותם, פשוט נותנים להם להיות ומבינים שאלה החיים, והמציאות היא בעצם, זאת המציאות. המציאות היא הבית שלי בשפירא, הבת זוג שלי, משפחה, הדבר הזה מחזיק אותך חזק מאוד, הבת זוג שלי שתומכת בי ואיתי כל הזמן, ושזה החיים, וזה העבודה. וזה לא החיים, החיים הם לא נהג פרטי, יש כאלה שכן, אבל אתה יודע מה אני אומר. כן, כן, בארץ זה סרט אחר לגמרי. כן. וואו, מטורף. והמשפחה שלך תמכה בך כשהחלטת, יצאת בהצהרה, אני שחקן. איך הם הגיבו לסיטואציה הזאת? אבא שלי, זיכרונו לברכה, הוא ראה בזה כתחביב. במשחק, באומנות, גם הכי מוזיקאי, גם בזה. אני לא העזתי להגיד לו שאני רוצה להיות שחקן, לא נלחמתי את המלחמה. הכי מהר נלחם את המלחמה הזאת, יאמר לזכותו, שהוא היה יותר אמיץ ממני, ונעשה אולפן וזה. והוא אמר לו, זה תחביב, זה תחביב, זה תחביב. כאילו לא באמת, אתה יודע, הוא קנה לו ועזר לו להקים אולפן, אבל
איך תלמד מקצוע אמיתי, תהיה כמו אח שלך גדול, מהנדס, תואר שני, אתה יודע, זה דוגמה. זה היה הדוגמה שלנו. היה לכם שם רול מודל של מישהו שכבר עשה כן, תואר? עשה לדבר, בית, משפחה, הכל בסדר, וזה מה שצריך לעשות. ואבא שלי האמין בזה, תלמד מקצוע אמיתי, וככה זה צריך, וזה מה שצריך להיות. הנדסה, תהיה מהנדס. אוניברסיטה. ואני זוכר שהיה רגע אחד שאחי מאיר נסע למקסיקו, שהוא הוציא אלבום עם אשר, ונסעו למקסיקו להופיע. עוד שקראו לו אשר. נכון. אושרי המלך. אושרי המלך. שומע את הפודקאסט שלי כל הזמן, אז המלך, אושרי דייק המלך. איתו. הוא טס למקסיקו עם ההופעה, ואבא שלי היה בבית חולים, היה חולה, אבא שלי היה חולה סכרת, אנחנו מאוד מאוד, במצב מאוד קשה. והיה רגע אחד, ואני חושב ששם הבנתי שזה הדרך, כאילו אני צריך לעשות מה שאני צריך לעשות, וזה בא מאחי גם, אחי מאיר בעצם, שנלחם את המלחמה הזאת על אומנות, אבל לעשות מה שאתה באמת אוהב, שהוא היה חולה, ואז אחי מאיר בא לבקר אותו, והוא טס ישר, הלך משם לשדה התעופה. ואז פעם ראשונה אבא שלי אומר לי, תשמיע לי את המוזיקה של אחי, של מאיר. תשמיע, אני רוצה לשמוע, והוא שמע, והוא היה, זה טוב, זה טוב. וואלה, זאת אומרת לידו אף פעם לא... כן. סנטייה גם במשפחה שלי, לא לפרגן מול הפנים. למרות שאחי הגדול התקשר אליי, ומה זה ריגש אותי לפני איזה שבוע, לפני כמה ימים, התקשר אליי, אמר לי, שמע, הוא היה בדרך לפה לחינה של בן דוד שלי, לחתונה של בן דוד שלי, ואז הוא אומר לי, שמע, אבי, אני לא אומר לך את זה מספיק, אני לא אומר לך את זה בכלל, אני גאה בך. ואמרתי, וואו, התחלתי לבכות. אז ריגשתי ברמות. בטח. שמע, אמא שלי מאוד תמיד רצתה שאני אהיה שחקן. תמיד רצתה את זה, תמיד רצתה, אתה יודע, רוצה להתגאות, זה הבן שלי בטלוויזיה, הנה וזה וזה וזה, אבל אני לא אשקר, אתה יודע, הדרך לשם הייתה מאוד קשה, זאת אומרת, אחרי שהתחלתי ללמוד, אתה יודע, היה ציפיות, גם הייתי באמת, הצטיירתי ככוכב בסטודיו, אבל לא קרה יותר מדי, חוץ מתיאטרון גשר, תיאטרון ששיחקתי שם, שמבחינתי זה דבר ענק לשחק בתיאטרון גשר, זה התיאטרון הכי טוב בארץ לדעתי, וזה המשפחה שלי. אבל מבחינת המשפחה שלי, אתה יודע, אתה לא מצא, הנה, היה את האגד, היה את זה, היה את... למה אתה לא משחק בזה? אתה לא מתקבל, אתה לא שחקן מספיק טוב. והקולות האלה יושבים לך בראש כל הזמן? אולי אני באמת לא מספיק טוב? בטח, ישבו, כל הזמן, ברור. לא מספיק יפה, לא מספיק טוב. ולדעתך עכשיו, אחרי שקיבלת חותמת כזאת רצינית בינלאומית, הם המשיכו לשבת לך בראש או שכבר... אני חושב שזה עובד בעיניי הפוך הדבר הזה. אתה יודע, יש משפט, אתה בטח מכיר, של מוחמד עלי, שהוא זכה באליפות עולם משקל כבד פעם ראשונה, ואז ראינו אותו ישר, ואמרו לו, איך זה להיות פעם ראשונה אלוף העולם משקל כבד? אז הוא אמר להם, בשבילך אני פעם ראשונה. אצלי זה כבר 30-40 פעם. מדהים. זאת אומרת שווינרים חושבים, אם אני בנקודה B ואני רוצה להגיע לנקודה A, אני מתנהג וחי כבר כאילו אני בנקודה A. אני לא אומר אני בנקודה B ואני רוצה להגיע לנקודה A, אבל אני ב-B, אני ב-B. אני חי כ-B, אני חי כ-A, זה כבר שם. ומה שקדם לזה, מה שגרם לי לקבל בעיניי את האודישן הזה ולעשות את העבודה שעשיתי שם במרוקו ולעשות את זה, זה הבת זוג שלי. שנתנה לך דחיפה. מדהים. שהאמינה בי. יותר אם אני ראיתי את זה דרך העיניים שלה, אני קיבלתי, אתה יודע, את האודישן, ואמרתי, באמת, מה, אני יכול לשחק את זה באנגלית? האנגלית שלי, באמת, אני 3 יחידות, מה אני באמת, תראי זה אנגלית, משוגעת, תנכית עכשיו לדבר, כאילו זה קשה. אמרתי, ברור שאתה יכול, ואתה יפה, והיא שכנעה אותי בכל הדברים האלה, וגם היא טסה איתי, פינתה את הזה שלה, את החיים שלה, 3 חודשים טסה איתי, וגם שם, שיחות מוטיבציה שהייתי מעורר וחסר ביטחון. כי אני זוכר שקיבלתי את התסריט כזה דבר. אמרתי, היא הדפיסה לי אותו, היא באה אליי, הנה. זה לי, אני לא יכול לעשות את זה. I'm not the man for this task. בדיוק מה שמשה אומר, אני לא יכול לעשות את הדבר הזה. נכנסת למשה עד הסוף. הוא ראי, ברור שאתה יכול. זה בדיוק מה שהבימאי גם אמר לי. הבימאי זה בדיוק מה שהוא אמר לי. אמר לי, ואני בחרתי לך בגלל שאתה שואל, למה אני? אוי, גדול. כן. מדהים. וזה קטע, כי דיברת איתי עכשיו על זה שקיבלת בעצם השראה מאחיך. כן. איפשהו ממאיר, ללכת ולעשות את זה. אבל שיתפת אותי גם בשיחת חולין ביניכם בבית, שהוא אומר לך, אל תעשה משחק. זה לא הייתה שיחת חולין, בדיוק רציתי להגיע, זה לא בדיוק חולין, אני זרקתי עליו כוס קפה. זה ברמה הזאת. אוקיי, אז תסביר את הדיסוננס. כאילו מצד אחד אתה אומר, מה, אתה בוחר מה לקחת ממנו? כי מצד אחד הוא עושה מוזיקה, ומצד שני... הוא נלחם על החלום שלו, שהוא היה צעיר יותר, זה נכון, הוא נלחם על החלום, וזה נתן לי תקווה שאני גם צריך לעשות את זה. וברגע שהוא... והוא התחתן, אתה יודע, הקים משפחה, 2 ילדות, החיים משכו אותו לכיוון אחר, והוא שחרר את המוזיקה. ואז הייתה לנו שיחה פתאום, אתה יודע, ישבנו כל המשפחה, והוא אמר, אתה לא רוצה להתחתן, אתה זה רווק, הייתי בן 30 ומשהו, 31,
אתה רווק. דודה פולניה, מאיר נהיה. אתה רווק, אתה זה, מה, אתה לא רוצה להסתדר בחיים, לעבוד, לזה. אתה יודע, אני אמרתי לו, אתה מדבר מהמקום שלך בגלל שאתה ויתרת על החלום שלך, וברור שזה לא חצי על כל הנקודות. וגם לא, נכון. נכון, והאמת היא שאני לא באמת, אתה יודע, מוצלח, אני לא באמת, אתה יודע. לא הרגשת באמת מוצלח. לא באמת הרגשתי מוצלח. למרות שאני כן מוצלח, כי אני משחק בתיאטרון גשר, אני עושה תפקידים ראשיים, שזה כבר... אנשים חולמים על זה, חולמים להתקבל לפעמים ליאור לוינשטיין. אבל מבחינת המשפחה שלי, זה לא מספיק. אתה יודע, ואני רוצה לרצות את מי? המשפחה שלי. וזה היה, הוא לחץ לי ולחץ לי ולחץ לי, אתה לא רואה, תעזוב, אתה לא מספיק טוב, אתה לא זה, אתה לא זה, ואני פשוט תפסתי כוס קפה שהייתה לי עם בכי בעיניים וזרקתי עליו את הכוס, לא פגעתי בו למזלי. אבל זה היה לי קשה, כי לא רציתי לשמוע את הדבר הזה, את הקושי הזה. כאילו, את האמת שלו עליי, או את הפחדים שלי, פתאום הם צפו את כולם, הוא הציף לי אותם בבת אחת. מטורף, מטורף. עד כמה קשה היה לך להגיע למצב באמת שאתה מתפרנס ממשחק? תראה, אני מקלקל את עצמי בעיקר, ועכשיו אני והבת זוג שלי ביחד, המחיה בתל אביב היא קשוחה כמו שכולנו יודעים. היה לי קשה, אני לא אשקר, זה קשה. הייתי עם הלוואות הרבה זמן. בהתחלה גם היית צריך, נכון, לעבוד בכמה עבודות במקביל. נכון, עבדתי גם הייתי תאורן, עשיתי תאורה להפקות, עבדתי נורא קשה פה ושם, ועשיתי כל מיני דברים בעבודות שאני אוכל לעשות השלמת הכנסה, וזה עדיין לא עזר, הייתי על הלוואות. וגם, אני אגיד שההוצאות שלך גדולות יותר, כי אתה בנפש שלך לא מסופק. אז אתה מנסה להוציא את זה במקומות אחרים. אם זה אלכוהול, כן, אם זה אוכל ויציאות, וכאילו לחיות איזה חיים טובים וזה. אתה מחפש במה לאחז. והפרויקט הזה שעשיתי, ברוך השם, עכשיו הוא איפס הכל, וסידר לי הכל, והוציא אותי מכל הדבר הזה, ופתאום גם הנפש שלי נרגע, אני לא צריך להוכיח הרבה, ככה אני מרגיש שאין לי... תפסת כמה ציפורים, גם מבחינה כלכלית זה סידר אותך, גם מבחינת להוכיח, הנה, תראו, חותמת. כן, זהו, בשבילי, אני שחקן. יותר מכולם, זה היה בשבילי. אני פאקינג שחקן, בואי, אני בנטפליקס. והקפיצה הגדולה היא בעצם מ-0 ל-200, ל-300, אתה יודע, שחקנים, אתה יודע, יהודה לוי, עוז זהבי, שחקנים, חבר שלי אמרי ביטון, שחקנים שעובדים, ועובדים בתעשייה. אתה יודע, בשבילם הם היו מקבלים את התפקיד הזה, זה גדול, אבל הם עשו כבר בארץ, הם יודעים איך זה. אני מה עשיתי? תפקיד פה קטן, שם קטן, שם קטן. זה מטורף, כאילו אתה עשית קיצור דרך. מה זה קיצור? במקום לבוא, לעלות, זה גלגדות, זה ישר... פיצוץ לתוך הפנים. ועם מי, בוא תשתף אותנו, תספר לנו קצת, עם מי שיחקת שם בסדרה? עם אחת השחקניות הכי טובות בארץ, לדעתי, שאני משוגע עליה, והיא בן אדם מדהים, ושחקנית מוכשרת ברמות. ריימונד אמסלם, שיחקה את אחותי, יש לה את הסרט שלה עכשיו בקולנוע, 7 ברכות, שהוא סרט נפלא ומדהים, והיא אישה מדהימה, ואני אוהב אותה בצורה לא רגילה. אחי הגדול שיחק ישי גולן, את אהרון, שהוא גם איש נפלא, שחקן מוכשר ברמות, רק היה נשאר ללמוד, ואנחנו עבדנו ביחד בצורה נפלאה. אז יש גם שחקנים ישראלים. יש שניים, כן. אתה לא ישראלי היחידי. כן, יש 2 שחקנים ישראלים, אני ועוד 2, המשפחה בעצם הגרעינית. דומיניק טיפר היא בעצם שחקנית ששיחקה באמזון פריים, עשתה שם סדרה של 7 עונות, אקספנסים שמעת על זה. היא שחקנית בריטית, היא שיחקה את ציפורה. ויש שחקן מגרמניה ששיחק את פרעה, והלאה והלאה והלאה, שחקנים מצרפת, מארצות הברית, מטורקיה. וואו, מדהים. ההפקה בכלל הייתה כוללת, אתה יודע, טורקים, 3 חודשים בעצם, נסעתם למרוקו וצילמתם שם את כל הטירוף הזה. נכון, 3 חודשים במרוקו. מה אפשר כן לספר על הסדרה, מה יהיה שם, מה מומי, למרות שכולנו מכירים את הסיפור על משה. נכון, בדיוק בגלל זה, כולם מכירים את הסיפור על משה, אבל ההתעסקות היא לא בעצם היא כן, כמובן מספרים את היציאת מצרים, ואת המכות, ואת הכל, ואת הסיפור עם פרעה, אבל זה יותר מתעמק בפסיכולוגיה של הדמות, של משה. בתהליך שהוא עבר, אתה יודע, הבן אדם הזה, מה זה אומר? מה זה אומר להרגיש לא שייך? אתה יודע, הם מבחינתם הצילו אותו. ואתה אומר שלך גם קל להתחבר לדמות הזאת. נכון. וכל מה ששמענו עד כה. ואתה יודע, מה זה להיות הבן אדם הזה שלא שייך? אתה יודע, מבחינתנו הם הצילו אותו, נכון? אבל הוא לא יודע שהצילו אותו בהתחלה. הוא מבין שנטשו אותו, שהוא לא שייך למצרים, ואז שהוא מגיע למדיין, הוא מכיר את ציפור, אחרי שהוא רצח מישהו, והוא לא מבין גם למה הוא רצח אותו. שהוא מצרי, הוא גדל כנסיך מצרים, ואז הוא רוצח מישהו מצרי, הוא לא מבין למה, והוא בורח למצרים, וגם שם, בורח למדיין, וגם שם הוא לא מרגיש שייך, והוא לא... לא מרגיש שייך בשום מקום בעצם. בשום מקום, ואז הוא פוגש
את אלוהים שקורא לו, והוא אומר לו, לך לעברים. תגיד לי, מה לי ולהם? מה קשור? והוא לא מספר לו. לך, הוא לא מבין למה, אבל יש לי משימה, ואולי הרצון שלו להיות שייך, זה מה שמניע אותו כל הזמן, את משה. להיות שייך למשהו. אז היה שם מיקוד באמת רציני על הפסיכולוגיה בעצם. הפסיכולוגיה שלו, כן. אתה יודע, אנחנו מסתכלים, סתם, אני הסתכלתי נגיד על שישבתי עם הבימה על התסריט לפני הפוסט-פרודקשן, כאילו לפני ההפקה עצמה. ואמרתי, אתה יודע, תמיד בתור ילד, הסתכלנו על האגדה ועל המכות וזה, ואתה רואה נגיד, אתה ניקח, יש המון מכות קשות, אבל אני מדבר על מכת בכורות. אתה אומר, זה מכה נוראית. לגמרי. זה מכה אכזרית. זה כאילו, ומשה אמרתי, איזה דבר זה שהוא שם את משה, אמר לו, בוא תעשה את זה. עזוב שהוא לא הכניס אותו לכנען, שזה עוד יותר... אמר לו, בוא תעשה את זה, אתה הפנים של זה, זאת אומרת שאני אחראי לזה, אני הפנים, אני הבאתי את הבשורה הזאת. נכון, כשאנחנו שומעים על סיפור תנ"כי, אנחנו מקבלים אותו איזה איזה, אנחנו לא מתחילים לחקור באמת מה דמויות טובות. אנחנו היהודים, אנחנו פה אומרים, אנחנו מה זאת אומרת, כשעבדו אותנו, אנחנו עבדנו אצלם 400 שנה, הם רצחו לנו ילדים גם, אבל מה אשמים? תינוקות, מכת בכורות, תינוקות תמימים שנולדו רק, או ילדות, או לא משנה מי, נשים שלא היו מעורבים, אז חפים מפשע, מתו מיליונים. ושם זה יוצא, שם יוצא בסיפור הזה הכאב שלו. מרגישים כאילו את הרגשות האלה, המעורבים. כן, בדיוק. בתסבוך לא, אתה יודע, בקונפליקטים פנימיים שהם לא הגיוניים. עכשיו גם פה לא מקבלים אותו, הוא בא פתאום עם שם מוזס, משה, שזה שם בעיקרון גם מצרי. לא, מוזס. מוזס זה שם מצרי. הוא בא לשם, והם אומרים לו, מי אתה? זה כמו שתבוא היום מישהו קרים יבוא אלינו ויגיד, אני אגאל אתכם. ככה זה היה מתחיל שם. וואו. וזה, היא הביאה לו משם, בתיה הביאה לו את השם הזה. משתה אותו מהנהר. כן. אז לא מקבלים אותו כאן, כי אומרים הוא מצרי. אתה יודע, אני באתי להוציא אתכם. מי אתה? אתה לא הנסיך, אתה באצולה, אנחנו בזים לך. אתה מבין? בני ישראל, מי זה? מסמל את כל מה שהיה שם. למה שאני אאמין לו? למה שאנחנו נאמין לו? וואו. וזה מעלה כל מיני שאלות, איפה אלוהים היה 400 שנה גם, מעניין. גם מבחינה מדעית, יש שם כל מיני רעיונות, גם לגבי, זה נוגע, אתה יודע, משה מוכר גם בקוראן וגם בנצרות, וגם אצלנו כמובן, כן, בברית החדשה. ואתה מקבל בעצם פרופסורים מכל כיוון מדברים עליו, הוא באמת... חוקרים באמת הדבר הזה מטורף. וואי, אז נראה לי מי שהתלבט אם לראות או לא לראות, כדאי לראות. ירוץ עכשיו להדליק לטלוויזיה. תגיד לי, מה בן אדם שבוחר להיות שחקן חייב לדעת? חייב לדעת? חייב לקחת בחשבון עם עצמו לפני שהוא עושה את הצעד הזה עד הסוף. קודם כל להיות מוכן להרבה לא. להרבה כישלונות. משם מצליחים, אין מה לעשות, בשביל להצליח אתה צריך להיחשל. ואני חושב זה לא לדעת, זה ידיעה. ידיעה שזה מה שאתה אוהב, זה מה שאתה רוצה לעשות. בזה אתה רוצה לעסוק, וזה לא משנה מה מומי, כי מבחינתי, אנשים אומרים, אין בזה כסף, אין בזה כסף, אבל מבחינתי יש בזה כסף, כי אני מרגיש שאני עושה כסף בחינם. אתה מבין, אני הייתי שם 3 חודשים במרוקו. אתה לא מרגיש שאתה עובד בכלל. אתה תיקח מישהו נורמלי, יגיד לך, תגיד לי, אתה אמיתי, איך עבדת את זה? הייתי קם ב4 בבוקר, חוזר לישון, ישן ב2, קם ב4, לא משנה לי כמה. אבל בקור, אימים, קפוא, חם, קר, מזג אוויר קיצוני, חולה, 40 חום מעלות, לא מעניין אותי. אני לא מרגיש את זה גם. ויותר מזה, בוא נמשיך לעבוד. זה גם היה לך כיף. זכור לך, אני אקח אותך אחורה, אתה... אני כאילו לא רגוע, אני חוזר הביתה במקום לנוח, אני בוא נעשה את הסצנה הזאת ככה, יושב עם מישהו, מה אתה אומר? בוא נעשה ככה, כן, בוא נעשה ככה, וננתח את הטקסט ככה. זה כאילו, ואני אומר על מה שאומר, זה כיף, נתנו לי מתנה, כאילו, גם בתיאטרון, אני עובד בתיאטרון, ואני כאילו... לא מרגיש שאתה עובד, זה מדהים. כן. צריך ליהנות מזה. תספר לי, איך זה שבן אדם באמת, כמו שאמרת לי בהתחלה, שלא צורך מחזות, ולא היה בחיים במחזמר, יוצר מחזות. יוצר מחזות? מה זאת אומרת? אתה משחק, אתה יוצר מחזה. בין אם זה רק שחקן או תאורן או לא משנה מה. אתה יוצר, אתה חלק מהיצירה הזאת. איך אתה מגיע למצב שבאמת, אתה אף פעם לא צורך את זה ופתאום אתה עושה את זה, זה מטורף. כן, אני חושב שיש משהו דווקא, אתה יודע, הרגשתי את זה בלימודים, וגם יורם שקיבל אותי בגלל זה, אני באתי לאודישנים בלימודים, ואחרי הבידור, זה הדבר היחידי שהיה לי, וראיתי
אמרו לנו לבחור 2 מונולוגים, ואז אמרו לי, תעשה את המונולוג הזה של... אני בחרתי את המונולוג, זה מונולוג של שחקן בריטי מעולה, והוא דיבר לחלון. הוא אמר לה, ראית פעם מישהו גוסס? עכשיו בגלל שראיתי את אבא שלי גוסס, באמת, אמרתי, אני אקח את המונולוג הזה. עכשיו לא קראתי את המחזה כמובן, למרות שצריך לקרוא. ואז אני רואה את השחקן הבריטי המצוין הזה, מסתכל לתוך החלון ואומר לה, ראית פעם מישהו גוסס? ואז הוא הולך לחלון ומדבר לחלון. עכשיו אני הולך לאודישן, אמרתי, אני אעשה אותו דבר. הולך לאודישן, חדר שחור קטן, אין חלונות. אני בא אליו ליורם, תגיד, אתה ראית מישהו גוסס? ואז אני הולך לקיר, ומדבר לקיר. ראיתי את אבא שלי גוסס, הוא אומר, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אבל הוא קיבל אותי, והנה זו התשובה לגמרי מה שאמרת, הוא קיבל אותי בגלל שהוא אמר לי, אני צריך אנשים כמוך. עכשיו, אני מבחינתי, אם הוא לא מקבל אותי, הייתי עוזב. שם נגמר הרומן שלך, שם היה נגמר. כן, כאילו מבחינתי נגמר. איזה נקודה. אנשים לא מבינים כמה כל אחד, יש לו תפקיד מכריע בקריירה של בן אדם. אני גם לא הבנתי. במיוחד באומנות. אני לא הבנתי שיש כזה, אתה יודע, שחקן, הוא הולך ומנסה להתקבל לבית ספר הזה, ולניסן נתיב, וליורם לוין, שהם מתקבלים, מנסים כמה שנים גם. אני מבחינתי אומר לי שלא, זה קדוש, זה כאילו זהו, לא? אוקיי, זה לא אני. זה גם מה שאמרתי לו באודישן האחרון, הוא אומר לי, מה תעשה אם לא? אמרתי, איך ללמוד אדריכלות, בשיא הרצינות, תסתכל רגע. אוקיי, והוא קיבל אותי, כנראה גם בגלל זה, כי האותנטיות, והנה השאלה האותנטיות, ושאלת לגבי שחקן, מה הוא צריך לדעת? צריך לדעת לפתח את עצמך באופן אישי, כי זה מה שאתה מביא בעצם לבמה. העולם הפנימי שלך, תתאהב, תאהב, תחיה, תגדל בעצמך, שם אתה מביא את עצמך בעצם, זה הקוד, ושם אני עושה את המחזות שלי, וזה מה שאני מקווה יוצר מקוריות אצלי, בביצועים שלי, ביצירה שלי. שהיא מדימונה, שהיא מהבית שלי, ממרוקו. אתה מרגיש גם שאתה מביא קצת את השורשים לשם? ברור. היום עשיתי אודישן לפנתר כפול. זה אודישן לסרט. סרט על הפנתרים השחורים, הפנתרים. כן, כן. הפנתרים השחורים, הפנתרים. ואז אני עושה את האודישן. עכשיו אני בא, אתה יודע, אני בדרך כלל עושה אודישן, אז אני לא נותן, אתה יודע, את המרוקו, את העצבים, את זה, אני מממן. ואז הוא בא, ואני עושה, הוא אומר לי, טוב, זה אני הבאתי. ואז הוא אומר לי, זה אשכנזי. אמרתי, אוקיי, זה אשכנזי, בוא זה. כל המרוקו יצא. מה זה מרוקו, עצבים של חבל הזמן, והוא אמר לי, אוקיי, מעולה. יש לי פה מרוקאי אצלי. אז זה שלי, אתה מבין? אי אפשר לקחת את זה ממני, זה מהבית שלי. ואתה יודע, הערכים שגדלתי עליהם בדימונה, זה עזר לך במהלך הדרך או... ברור. אז זה יופי. זה מה שמבדיל אותי, זה מה שאתה יודע, עושה אותי אני. מדהים. אז בוא נדבר על מה שאתה עושה כרגע, באופן רציף, על רודף עפיפונים. נכון. שאת ההצגה הזאת אני ראיתי לפני, אני חושב, 8 או 10 שנים, משהו כזה, בתחילת הדרך. 10 שנים. 10 שנים. 2014. באתי בכלל לבקר חבר אחר, חבר שלי, שאמר לי, בוא, תבוא, באתי עם אשתי, אז הייתה חברה שלי. ואז פתאום אני רואה אותך שם. ואני קודם כל לא אשכח שמה זה פרגנתי. שהייתי 15-20 קילו יותר, אגב. אני אמרתי לו, תקשיב, איזה שחקן אבי. בוא הנה. קודם כל בכיתי פעמיים במהלך ההצגה, אז אני ממליץ. אני יודע שהיא עדיין רצה, נכון? כאילו הפסיקה והמשכת ולקחת אותה לגשר. עדיין רצה, כן, כבר 200 פלוס הצגות. אז קודם כל אני חייב להגיד שכל מי שרואה... אנחנו מנסים להביא אותה גם לדימונה, דיברתי. וואו, אני שם. כל מי שרואה ושומע את זה, רוצו, קנו כרטיסים, סעו תל אביב, זה באמת הצגה מטורפת. זה סיפור מדהים. היא נשארת איתך עוד הרבה זמן אחרי שאתה רואה אותה, וגם אני הבנתי ממך שאיפשהו גם מצווה אותך, נכון? נכון. שתף אותנו, תסביר לנו. לגמרי. זו הצגה שהתחילה איתי ב-2014, בסוף הסטודיו, אני ונועם שמואל עבדנו, נועם שמואל זה הבימאי, שעושה עוד הרבה הצגות בגשר, והוא עבד איתי צמוד על ההצגה הזאת, כי הייתי המספר, ראית את זה, אני המספר, ואני התפקיד הראשי, ואני מוביל את ההצגה, והמון טקסט והמון דברים. והוא לימד אותי אפילו באמת לדבר עברית נכונה ברמה הזאת. והעבודה כמספר, לעבוד עם הקהל באופן ישיר, בלי פרטנר, זאת אומרת, הקהל זה הפרטנר שלי. נכון. אין איזה פינג פונג, אתה טועה, אתה מתבלבל, מה אתה עושה? כן, תיקח אותנו עוד מעט לאיזה רגע כזה, אבל תמשיך. היה לי רגע כזה, וואי, אני אגיד לך אותו, עכשיו אני אספר לך, היה לי רגע, זה היה לא מזמן אגב, דווקא אחרי שחזרתי ממרוקו. שקיבלת בלק ולא הבנת מה עושים? בלק מטורף מול הקהל אני עומד, עכשיו הם, הקאסט עם הגב לקהל, והם מנסים לעזור לי, ואני... זה היה, אני אומר להם, זה מתחיל במערכה שנייה, אני אומר להם, ב-1978 קצינים קומוניסטים בצבא האפגני, אני צריך להגיד, ארגנו הפיכה צבאית. הנשיא דאוד חן הוצא להורג. בסדר, אז אני, בשנת 1978 קצינים קומוניסטים בצבא האפגני, אני לא זוכר את המילה, ארגנו הפיכה, מה, הם עשו משהו... אתה אומר את זה ככה? לא, אני אומר לעצמי, הם עשו משהו, אני לא זוכר מה. ואתה תקוע. תקוע, ככה. מה התחושות? תשתף אותנו. תחושה שעובר נצח. יואו. יממה. יום שלם וכולם. הוא לא זוכר. וכולם כזה, זה חרא של שחקן. עכשיו אני רואה אותם עומדים, מנסים להגיד לו, אני לא מבין כלום, אני קופא. אוקיי, תחזור להתחלה.
תהיה קול. וואו. בשנת 1978, קצינים קומוניסטים בצבא האפגני. פאקינג איי. לא ירד. זה יבוא. אני צוחק, התחלתי לצחוק, אמרתי, מודה, כאילו אמרתי בסאבטקסט, אני מודה, לא יודע את ההמשך, קפצתי. והייתה אחלה הצגה. אחלה הצגה. והקהל מת על זה. אוי, גדול. מת על הרגעים. האמת, זה חלק מאוד אותנטי בהצגה. נכון. לראות, להבין שכולם בסוף בני אדם ולא רובוטים. נכון, לפעמים אני גם מייצר רגעים כאלה בכוונה. מדהים. לא בלקים, אבל אני מייצר דברים שאני לא יכול להמשיך לדבר כמספר. וזה טריק שעלה, זה משהו שהבנתי עם הזמן. שיש לו כוח עצום. כן, שאתה יודע, אתה רגיל לשמוע מספר, אתה אומר, הוא מספר לי את הסיפור, ספר, ופתאום הוא מספר, לא מצליח לספר את הסיפור, קשה לו, עובר משהו. זה משהו שהבנתי עם הזמן, שזה, אתה יודע, יוצר אותנטיות, יוצר משהו אמיתי. יוצר מתח גם, כן? כן. מדהים. אז אתה הכרת את בת הזוג שלך בעצם באותו מקצוע, נכון? נכון. מגיע מהמשחק. נכון, קיבלתי טלפון מלילך סגל, שהיא המנהלת האומנותית של הסטודיו, המשחק שלמדתי בו, ואמרה, ונתקעתי בלי בימה, יש תרגילים של שנה א' שעושים בימאים, מביימים את שנה א', ואז קיבלתי שיחת טלפון, אתה רוצה? אמרתי, כן, בטח, למה לא, בואי. ואז היא שלחה לי וידאוים של כולם, של כל השחקנים במונולוגים. ואיך שראיתי אותה, לא רציתי להגיד את האמת, אבל את האמת ישר, זה... נדלקת. אני רוצה אותה. כשחקנית אתה רוצה אותה. וכל החברים שלי אומרים, אתה אוהב אותה, ילדה, היא צעירה, עכשיו 10 שנים מתחתיי. ואני כזה, נראה לכם, מה פתאום? מה פתאום? וזה יתרון או חיסרון שהיא באה מאותו תחום? בעיניי זה יתרון. כן, איך? כן, יתרון, כי היא מבינה אותי, מבינה את הלך הדברים, אתה יודע, היא מבינה את זה שחזרתי ממרוקו ואני שבור וקשה לי. היא מבינה את זה שאני באפים מטורפים ואני בדאונים מטורפים, והיא מבינה את הדרמה. את הדרמה סביב המקצוע הזה. שזה סופר חשוב. כן. במיוחד בזוגיות. זה מטורף להכיל דבר כזה כשאתה לא יודע מה ההשלכות. זה מחזק את הזוגיות. יש גם שיח מאוד דומה, אני לא אומר שלא כולם ככה, אבל אתה יודע, שחקנים רובם, כן, ברור שגם לא שחקנים, אבל הם עמוקים, אוהבים לחפור, ואוהבים לדבר על עצמם, ואוהבים לדבר על רגשות. זה שיח מאוד מאוד דומה. מדהים. בדיעבד. וגם מי יעבוד איתי ככה על אודישן שעות? גם נכון. אחי, אתה יודע, האודישן של מוזס, אתה יודע כמה שיגעתי אותה, היא כבר הייתה ככה, די כבר, יומיים, אני עוד פעם. אתה יודע מה הסוד שלי אבל עם האודישן? זה בינינו. מה? קילפתי קלמנטינה. בזמן שזה? צילמתי את האודישן. צילמת את האודישן? היה לי קלמנטינה, אחי. למה? כי כמובן שלא רואים, אתה יודע, הפריים, אני מחוץ לפריים, הקלמנטינה פה. יש משהו באודישן שאתה עושה, אם אתם עושים אודישנים, שאתה מתעסק במשהו אחר. זאת אומרת, אנחנו מוטורי, שאתה מסתכל במשהו מוטורי. נגיד אני אצלם אותך עכשיו בווידאו, נכון? אתה לא יודע מה אני עושה עם הידיים, איך אני... נכון. אתה כאילו... לא יודע להסתדר. אבל פתאום, אתה יודע, אני משחק עם משהו, אני מקלף משהו, אני מתרכז בזה, ואני מדבר איתך טקסט, ואז הכל יוצר טבעיות מוגברת. הכל נהיה הרבה יותר טבעי, וזה הסוד שלי שם, קלמנטינה. וואלה, מדהים. אז צריך להגיד תודה לקלמנטינות. אתה יודע כמה קלמנטינות קילפתי ואתה... גדול. אז תגיד לי, בדיעבד, אתה בחרת במשחק או שהמשחק בחר בך? כי אם אני אשתף אותך, אני בטוח בחד משמעית שכל מה שקורה לי בחיים בחר בי, אני לא בחרתי בכלום. נכון, אני כיוונתי, נכון, אני התמדתי, נכון, אבל הקליק הראשוני, הניצוץ הזה, גם בריקוד. אני גם הגעתי מאודישן לאודישן בצוות בידור, וגם עשיתי אודישן, אמרתי, אם לא, אני חוזר לדימונה, גם הייתי באותו סרט פלוס מינוס. וכל פעם אני מרגיש כאילו הריקוד בחר בי, גם כשחזרתי מארצות הברית, לפני כן היה לי איזה עוגיית חשיש שלקחתי ככה בטעות, הייתי בטוח שהתפלפתי, יש לי פרק שלם, אני כותב את זה על זה בספר שלי. אז זה גם החזיר, כאילו קראו כל כך הרבה דברים שאמרו לי, אתה חייב לחזור לארץ, אתה חייב לפתוח סטודיו, אחר כך אתה חייב להיות יועץ עסקי. גם היועץ עסקי, לא הייתי אמור להיות יועץ עסקי, אני עשיתי יועץ עסקי, כי אני מוכר זכיינויות של הסטודיו שלי. ואמרתי, בוא נהיה יועץ עסקי, כדי להביא אותם תהליך הרבה יותר איכותי. אז, ופתאום נשאבתי לעולם הזה. זה קול פנימי כזה שדחף אותך? שדוחף אותך, אחר כך אתה כבר עושה הכל. אז אני שואל, האם אתה מרגיש שבאמת אתה בחרת להיות שחקן, או שבאמת המשחק בחר בך? אני לא יודע להגיד, כי אני חושב, אני מנסה להבין מאיפה זה בא. דיברנו על זה שזה בא בגיל 8, אבל אני חושב שיש לזה גם קשר מאוד ישיר לזה שגדלתי ילד לא אהוב. זאת אומרת, הרגשתי לא אהוב, לא מוערך, ילד כזה קצת דחוי. יש בזה משהו, הרצון לאהוב, שיאהבו אותי, שיעריכו אותי, שימחאו לי כפיים. אתה אומר שזה החוזקה, שזה הפורטה שלך. אני חושב שיש שם משהו שקשור לזה בוודאות, של הערכה, אני רוצה הערכה.
אני חושב שזה קשור לזה, ואני חושב שהקול הפנימי הזה שאתה מדבר עליו, זה מה שהחזיק אותי בזה. שהיו הרבה רגעים שאמרתי, תוותר, עזוב, זה לא הולך, אתה לא מספיק טוב, אתה לא זה, והיה שם את הקול הפנימי הזה שדחף אותך לחזור לארץ ולעשות את כל הפרויקטים הנפלאים שאתה עושה, אז זה הקול שאמר לי, תישאר, אתה תצליח. מדהים, מדהים. תגיד לי שאלה, עד כמה כואב לך באמת שאבא שלך לא כאן איתנו ולא רואה אותך בסדרה המטורפת הזאת, אחי? כי עד עכשיו הבנתי שבעצם אתה בינתיים תיקח לך איזה מומנט. עד עכשיו אני הבנתי שבאמת כל הדבר הזה שקרה זה בזכותו. כאילו הוא זה הראשון בכלל שהרים לך. הוא הראשון באמת שדחף אותך, לך תעשה את זה. גם אם הוא עשה את זה למאיר, גם הוא אמר למאיר, בואנה זה טוב, זה זה. יכול להיות שאיפשהו שם, אתה יודע, היית שם אני אגיד לך משהו, מה אני מרגיש כלפי אבא שלי. קודם כל אבא שלי, אני הייתי ילד של אבא, אני מחובר לאבא שלי מאוד מאוד מאוד. ואתה נוגע עכשיו בנקודה רגישה, כי דווקא, בדיוק דיברתי עם אליה, עם הבת זוג שלי על זה. דווקא עכשיו, לפני שהסדרה עולה, לפני הרגע הכי גדול בעצם, מבחינתי עד היום, בקריירה שלי. אני חושב עליו יותר מתמיד, ואני מתגעגע עליו יותר מתמיד, והייתי רוצה שהוא יהיה פה יותר מתמיד, ואני חושב שכל הזמן הזה, זה היה, כאילו לא חשבתי עליו באותה צורה, כי אולי לא היה לי במה להתגאות. מה תראה את הילד שלך? מה אני עושה? ופתאום עכשיו הוא מכה בי חזק, ופתאום פחד גם. פחד מאוד גדול, אני שומע את השיר של פאר טסי עד אחרי הנצח, אנחנו ניפגש בסוף. וזה מכה אותי הפחד הזה, שאולי אנחנו לא ניפגש. זה מפחיד אותי ברמות. זה יותר מפחיד אותי מהכל, שגם שאני אמות, אני לא אגרא אותו באמת, ואנחנו לא נצחק על כל זה, ודבר על זה ואגיד לו, הנה, תראה. עשיתי את זה. עשיתי. ראית? עשיתי את משה. מטורף. והלוואי ואבא שלי היה פה איתי, לייעץ לי, לעזור לי, להיות שם, לראות אותו. זאת אומרת, זה החלק הכי קשה לך. בהצלחה. כן. עד שזה לא קרה, לא חשבתי ככה, לא הרגשתי את זה כמו שאני מרגיש את זה עכשיו. לא הפריע לך. לא. תמיד געגעתי לאבא שלי, תמיד רציתי שיהיה בחיים שלי, אבל... ברור, אבל מבחינת הקריירה, הנוכחות שלו, כן. הכי מפריע לך בנקודה, בפיק הזה. כן. כי זה מטורף, אחי. תשמע, זה... כמו שאמרת, לא ציפית בכלל להיות בגבהים האלה. כן, ואני אגיד לך מה שאני חושב שהוא היה שם איתי, שם במרוקו? הוא סידר הרבה דברים. כן, ככה אני מרגיש מישהו, אלוהים, מישהו היה שם. וואלה. מישהו היה שם, כי איך שבאתי לשם, היה לי חוסר ביטחון, אתה יודע, באנגלית וזה התאים נורא להתחלה של התסריט. מאוד לימים הראשונים של הצילומים. שמשה רצח מישהו, והוא מתחבא, והוא משקר, והוא חסר ביטחון. אז כל החוסר ביטחון שלי, מאוד התאים. כשראיתי סצנות שלי, אמרתי, אני בחיים לא יכולתי לשחק את זה. זה כל כך כאילו חיה פצועה, וזה קשור לזה שאני הייתי, אבי היה חסר ביטחון, וזה נורא התאים לסיטואציה הזאת עכשיו, לסיטואציה בתסריט. כן. ועם הזמן התפתחתי, אתה יודע, וצברתי ביטחון גם באנגלית והכל, ופתאום יצא משה הזה שחיכינו לו, שהוא... של הטוב ולרע. כן, זאת אומרת, היה שם איזו יד מכוונת. כן, ככה הרגשתי שהוא... יש לי איזו תמונה כזאת שהוא מחבק אותי ועוטף אותי, אני ממש הייתי ילד של אבא. וואו. ואמרתי, הוא גם עטף אותי שם, לדעתי, הוא היה שם. ואני מאוד מקווה שאני אפגוש אותו. לא בקרוב. אבל מתישהו. עם איזה שחקן מפורסם, חי או מת, היית רוצה לשחק בסרט או סדרה כלשהי? שאלה טובה. הייתי הישראלי או... הכל, קח אותי אחורה בזמן, הוליווד, הכל. היה לי אל פצ'ינו. אל פצ'ינו? אל פצ'ינו. גדול. היה לי כיף לשחק איתו. כן? כן. זה גם אפשרי. כן, זה יכול לקרות. גם אפשרי. כן. כל עוד זה אפשרי. מה החלום שלך, אבי? החלום שלי... החלום שלי לעשות טוב לעצמי, אני יודע שאני אעשה טוב לעצמי, אז אני אעשה טוב לאחרים, לבת זוג שלי, למשפחה שלי, לילדים שבעזרת השם יהיו לי. אמן. החלום שלי שיהיה טוב בעולם הזה, זה החלום שלי שיהיה שלום, שיהיה טוב, שנחיה, שנדע, אתה יודע, שזה משפט אחד שהוא אומר שם, אלוהים פותח את ים סוף, והוא פותח חצי ממנו, הוא לא פותח הכל, והם כולם מפחדים להיכנס, ואז משה מבין, הוא הולך אליהם, הוא אומר, אנחנו חייבים לבוא ביחד, הוא לא ישאיר אתכם מאחורה, זה ההבנה. ואז הם אומרים שם ברעיון, שאם אנחנו נדע להסתדר עם עצמנו, בינינו לבין עצמנו, בני אדם, שם נמצא הגאולה, שם נמצא אלוהים.
זה החלום שלי. אז מה לדעתך צריך לקרות כדי שהוא יתגיים באמת? זה החלום? החלום שאנחנו נהיה טובים, טובים לעצמנו וטובים לאחרים, ונאהב, אהבה. ואם אתה שואל מבחינת קריירה וכאלה, חלום. להמשיך לעשות מה שאני עושה ולשחק, אתה יודע, בגדול, בהוליווד, לעשות... אוסקר, תגיד את זה. לעשות, גם אוסקר, לעשות, להתפרנס בכבוד. להיות רגוע. וואי, אתה מבין מה אני אומר? לעשות פרויקט ואני רגוע. עשיתי פרויקט אחד, בום. הנה, השחקנית שיחקה איתי, אחי. את ציפורה, שיחקה. היא עשתה פרויקט אחד. יש לה 4 דירות. וואו. עשתה פרויקט אחד. ככה זה שם, אתה מבין? אתה עושה פרויקט אחד שהוא מצליח, זה... אתה מזכיר לי בדיוק סיפור, אני למדתי לרקוד בלוס אנג'לס, והכרתי שם איזה מישהי רקדנית שעשתה טור עם פינק, הזמרת. עשתה איתה, 2 מופיעה איתה. קנתה בית מזומן באיזה $2 מיליון. אחי, זה מטורף. זה פרויקטים, אתה מבין? אתה עושה פרויקט אחד, זה מטורף, מה שאתה יכול לעשות כאמן בארצות הברית. זה פסיכי לחלוטין. ואני חושב שאם אני אקח את זה קדימה, זאת אומרת, אם היית אומר לי, עכשיו אבי, יש לך כסף, נכון? זו שאלה, יש לך מלא כסף, אתה מסודר, הכל בסדר. מה עדיין היית עושה? אני חושב שהייתי מפיק. הייתי מפיק את הסרטים. הייתי בוחר שחקנים לא מוכרים. הייתי לוקח אנשים שאני מאמין בהם שהם לא מוכרים, והייתי יוצר סדרות, סרטים, דברים כאלה. כי בסופו של דבר הייתי רוצה באמת לכתוב. זה הדבר שאני הכי נהנה ממנו, כי מה שאני נהנה, ואני מאמין שגם אתה, זה היצירה. היצירה היא הכי מעניינת אותי, וכשחקן יש לך יצירה כמובן. אבל היא עדיין מוגבלת בתוך תסריט, בתוך בימוי, מאיזה סצנה, אתה יודע. אתה עדיין כלי בתוך המערכת, אתה רוצה להיות מערכת. כן, והכותב הוא דף חלק, אני יוצר אותו. נכון. מדהים, איזה יופי. בעוד 10 שנים, איפה תהיה? וואו. נהיה פה בארץ, זה מושב, אני מקווה עם איזה 1-2 קטנים, חמודים, עם הבת זוג שלי, האהובה שלי, וכמו שאמרנו, היא מספיק כדי לייצר. לגמרי, מדהים. אז בוא נשחק משחק אסוציאציות קצר, זורק מילה, אתה זורק מילה, מה שעולה לך בראש, מה שאתה חושב, בלי יותר מדי. תיאטרון. חיים. דימונה. אהבה. כישלון. ניצחון. יורם לוינשטיין. פצצה. הוליווד. טוב מאוד. אודישן. כוח. סרט או סדרה? סרט. שאלה אחרונה, אם לא היית שחקן, מה לדעתך היית? אדריכל. אדריכל. אתה יודע, אם אנחנו לא בתחום. כל תחום אחר. כל תחום אחר. אני לא יכול להיות כותב, יוצר, מפיק, דברים כאלה. לא, אתה יכול להיות גם. אל תגביל את עצמך. אז ברור שכותב. כותב. כן. אני חושב שגם אם הייתי שחקן, הייתי כותב. אז אני מאחל לך שאתה תכתוב דברים מדהימים. תמשיך ליצור, ועד שתכתוב, תן לנו ליהנות הרבה מהיצירות שלך, ומהאנרגיה המדהימה שלך, ואיזה כיף שבאת לפה. תודה לך. אני מה זה אוהב אותך, ואני מאחל לך שתתפוצץ בעולם ברמות הגבוהות ביותר, ותזמין אותי להוליווד לראיין אותך שם. אתה אלוף. תודה רבה, שיהיה המון בהצלחה, אבי. תודה, אהובך. תודה. מה קורה חברים? אז אהבתם את הפרק? אם אהבתם וזה נתן לכם באמת ערך ופתח לכם את התודעה, אני ממש אשמח שתעזרו לי לעזור לעוד אנשים לפתוח גם להם את התודעה. אני עושה את זה ב100% התנדבות, ללא שכר, והדבר היחידי שאני רוצה מכם, תשתפו את זה לפחות לעוד בן אדם אחד. כנסו עכשיו לוואטסאפ ותעבירו את הסרטון הזה. שיהיה לנו יום נפץ!